אוקיי, אנחנו נמצאים פה בסטודיו 205. כל הסטודיו נמצאים על אותה תשתית, נראים אותו דבר. מה שמחיד בסטודיו זה מסך טלוויזיה, תקשורת אלחוטית, כבל מעריך ומפצל. בנוסף יש לנו גם מצלמת רשת שתכף נראה לכם איך היא עובדת. ההפעלה היא מאוד מאוד פשוטה, אנחנו מדליקים את הטלוויזיה באמצעות השלט. אם אין שלט, יש לנו כאן באמצע כפתור הפעלה. כל הטלוויזיות אמורות להיות מחוברות ל-HDMI 1, כי ה-HDMI שיושב פה מאחורה נמצא בתוך הסלוט והאינפוט של HDMI 1. אז הרשת והתקשורת עם המחשב הנייד תהיה מבוססת על HDMI 1. פשוט ניגשים ומעבירים ל-HDMI 1. משהו שעושים אותו חד פעמי וגמרנו. עכשיו, לוקחים את המחשב, דוחפים את הכבל HDMI למחשב. ומקבלים כאן את התצורה הזאת. התצורה עצמה צריכה להיות במצב של duplicated. דהיינו, מה שרואים על המסך מחשב, יראו פה גם על המסך טלוויזיה. במידה ולא רואים את זה, פשוט ניגשים ולוחצים על חלונות פי, כמו פופאי. יפתח לכם החלון הזה ובוחרים את המצב של שכפל או מצב של דופליקייט. עכשיו, מדליקים את הזום. ואפשר להתחיל לעבוד עם פגישות. עכשיו, מה שחשוב כאן זה שכרגע המצלמה המיועדת היא המצלמה בעצם של המחשב. יש לנו גם מצלמות שיכולות לפתוח ל-120 מעלות. המצלמות האלה נמצאות אצל אחראי בניין עמדו, צריכים לגשת אליו לקחת אותו. המצלמות האלה נראות ככה. בבקשה, עם יציאת USB. אז מה שצריכים לעשות זה פשוט לדחוף את זה ל-USB הפנוי שיש בלפטופ. והדרייברים כבר יבואו ויעשו את העבודה שלהם ויזהו את המצלמה. היה את הצליל? יופי. עכשיו, מה שקורה כרגע זה שיש לי כאן שתי מצלמות. אחד של המחשב ואחד המצלמה החדשה שהכנסתי. אז כדי לבוא לבחור את המצלמה שהכנסתי, אנחנו ניגשים בעצם לסטינג של הווידאו. ואתם רואים שיש כאן יעלינק C30 קמרה, אותה בוחרים. וכרגע עברנו למצלמה החדשה שיכולה לפתוח הרבה יותר רחב את כל התמונה, פשוט למקם אותה בצורה אידיאלית על גבי המחשב או על גבי המסך. ואפשר לקלוט הרבה יותר רחב. המצלמה הזאת היא גם משמשת אותנו למיקרופון, אז באותה נשימה, כמו שעשינו בווידאו, ניגשים כרגע למיקרופון ובוחרים את מה שנקרא UVC30 אודיו. ו-UVC30, כן, הנה יופי, בדיוק נבחר, מצוין. ועכשיו האודיו והמיקרופון יהיה בתוך המצלמה, שהוא הרבה יותר איכותית מהמיקרופון שיש במחשב. מה שחשוב לדעת זה שעדיף להתחבר ברשת הטקסק. רשת הטקסק מופיעה כאן. בוחרים אותה, רשת מובטחת, מבוססת שם משתמש וסיסמה. השם משתמש זה בעצם המייל שלכם, והסיסמה זה הסיסמה של המייל שלכם. רשת הטק פאבליק שהיא פתוחה לכולם. היא יותר איטית ויכול להיות שתחוו קצת ניתוקים. מה עוד? שאלות? בסדר. העגלה היא ניידת, אז אתם יכולים למקם אותה בכל מקום שאתם רוצים פה בחלל של הסטודיו. שוב פעם, אנחנו רכשנו כאן כבל מעריך, היא מפצל, פשוט תניידו את העגלה לאן שאתם רוצים, אם האור מפריע, אין בעיה להזיז אותו. את העגלה לכל מקום שתרצו.
אוקיי, אנחנו נמצאים בכיתת לימוד 403. הכיתה הזאת זהה ל-404 ו-405. גם פה יש את הפן ההיברידי, כאשר בכיתה הזאת מה שמיוחד בזה שיש כאן מצלמת רשת שכבר מחוברת בצמוד למקרן, ויש פה מערכת של מיקרופון ואודיו מיוחדת למקום הזה. כדי להדליק את כל המערכת כאן, פשוט ניגשים לעמדת השליטה ולוחצים על פאוור און. העמדת שליטה תוריד את המסך והיא תפתח את המקרן. עכשיו, מה שנותר לעשות זה לקחת את המקשה הזאת של המטעמים, כאשר מה שרלוונטי מבחינתי כרגע זה המטעם של ה-HDMI, ולחבר אותו לתוך ה-HDMI בלפטופ. במידה ואין HDMI בלפטופ, יש כאן עוד מספר מטעמים של USB-C ומיני דיספלי פורט, פשוט דוחפים את זה כאן מאחורה, ויש התאמה כדי להכניס את המטעמים החדשים. אז אנחנו מכניסים את זה למחשב. מה שחשוב במקרה הזה כמובן, זה להתחבר לרשת האלחוטית של טקסק, רשת האלחוטית של טקסק מבוססת שם משתמש וסיסמה. הסיסמה ושם המשתמש בעצם זה המייל הטכניוני שלכם, והסיסמה של המייל הטכניוני. הרשת הזאת היא יותר מובטחת, יותר מהירה, להבדיל מטק פאבליק שהיא פתוחה לכולם, אבל היא טיפה יותר איטית, והזום יכול לחוות תקיעות. עכשיו, כדי להתחבר בעצם למצלמה שמקובעת על התקרה, צריכים להכניס שני קבלים של USB. יש את הקבל הזה עם הכסף והקבל הזה עם השחור, כאשר הקבל של הכסף אמור להיות מותאם ל-USB 3. כמו שאתם רואים כאן הוא כחול. למי שאין לו בלפטופ USB 3, המצלמה פשוט לא תתחבר, היא לא תקבל מספיק כוח כדי להפעיל אותה. אז צריכים לוודא באמת שהלפטופים שלכם מכילים USB 3. מי שלא יודע איך זה עובד, פשוט ידחוף את ה-USB ונראה אם זה מתאים או לא. אוקיי. אז משני הצדדים, USB ל-USB, ופותחים את הזום. עצם ההכנסה של ה-USB מובילה אותי בעצם למצלמה שלנו, של המחשב שלי, אבל אם אני אפתח את הדרופ דאון של הווידאו, אני אראה שיש לי כאן עוד מצלמה. נקראת יוניט 150, אני חוזר עוד הפעם, אני פותח כאן את הדרופ דאון, ואני רואה עוד מצלמה. אם לא הייתי מחבר את ה-USB, המצלמה של יוניט 150 לא הייתה קיימת פה. אז כמו שאתם רואים עכשיו, אנחנו רואים בעצם את המצלמה הרחבה יותר שנמצאת פה. אותו דבר אנחנו גם נעשה בנוגע לאודיו. יש כאן אודיו, ואנחנו נבחר את האודיו של יוניט 150, שזה בעצם האודיו של המצלמה. גם כאן, יוניט 150. מצוין. כדי לבוא ולהתממשק בעצם עם המקרן והלפטופ, צריכים לגשת לעמדת השליטה. במקרה הספציפי הזה, נחוץ על אייקון של וידאו. או לפטופ ב-404 ו-405. אוקיי, אז אחרי החיבור של המקרן עם המחשב של המרצה, נכנס הפן ההיברידי, שזה אומר בעצם בכל חדר שקיים כאן בקומה, הוספנו עוד טלוויזיה, שאליה מחברים לפטופ נוסף. הטלוויזיה הזאת היא על גלגלים, אפשר למקם אותה איפה שרוצים, ויש לה יציאה של HDMI,
שכבר בכל טלוויזיה שמתי קבל. ה-HDMI יהיה באינפוט תמיד של HDMI 1, ככה שתפתחו את הטלוויזיה, האינפוט שצריך להיות כאן הוא HDMI 1. פשוט לוחצים על הכפתור פה למטה, מתחת למאג, יש כאן כפתור של Power On, עם הטלוויזיה קבועה. HDMI 1 כבר מובנה בפנים, ואני לוקח את הכבל HDMI ודוחף אותו ליציאת HDMI הנוספת שיש לי במחשב. נכנס למחשב. וכל הרעיון כרגע זה פשוט לפתוח את הזום על גבי הלפטופ הנוסף, עם אותו סשן, אותו מספר פגישה של הזום שפתחתם אותו מבחינת המרצה, של ההרצאה כרגע. ואז תוכלו לראות בעצם את כל המשתמשים, את כל האנשים שמחוברים מהבית. דבר ראשון שנכנסים לעולם, זה הכפתור של הורדת מסך, פשוט לוחצים עד שהמסך יורד. דבר שני שנכנסים לעולם, גם כן בהתאמה לשתי עולמות האחרים, מגיעים לצידי עמדת הבקרה, יש כאן כפתור של Power On, Power Off, להדליק אותו כדי לתת חשמל לכל המערך שנמצא כאן. פה יושב המחשב הנייח, כל הנושא של רמקולים, הכל כאן. אז הדלקה פה. באולם הזה יש מחשב נייח, יש מחשב נייד, ההדלקה של כל המערך של המקרן תתבצע באמצעות לחיצה על Power On. זה ידליק את המקרן. זה התאורה מתבצע כיבוי והדלקה באמצעות הלחצנים כאן. אפשר לבוא ולחוץ, להדליק, לחבות. יופי. על מנת לראות את המחשב הנייח שנמצא כאן, לוחצים על קומפ בעמדת הבקרה ומעבירים אותה לאינפוט A. אינפוט A. עכשיו מי שרוצה להשתמש בעצם במחשב, פשוט פותח את הזום, הוא כבר קיים על גבי המחשב עצמו, נכנס לסשן ועובד כרגיל. מה שמיוחד כאן זה שיש כאן מצלמה עם פתיחה מאוד רחבה. בזמן שאתם תיכנסו לזום, שוב פעם, במידה ואתם משתמשים במחשב הלוקלי, אתם צריכים לבחור את המצלמה. אז אם הכניסה תתבצע בצורה רגילה. כמו שאתם רואים, ישר המחשב הנייח מחובר למצלמה, אתם רואים אותה, וגם המערכת תזהה שאתם בעצם משתמשים בספיקרים ובמיקרופון של ה-Yamaha YVC-300, שזה בעצם המערך כאן של המצלמה והמיקרופון. עכשיו, במידה ואתם באים עם לפטופ, מה שאתם תצטרכו לעשות זה לקחת את הלפטופ, לחבר אליו כבל HDMI שנמצא כאן יחד עם מקשה של מטעמים שונים, בין אם זה USB-C, בין אם זה דיספלי פורט, מיני דיספלי פורט, פשוט לדחוף את זה כאן מאחורה. ולחבר את זה למחשב. אם יש לכם HDMI, תעבדו עם HDMI. קח את ה-HDMI, מחבר את זה למחשב. ובעמדת שליטה, אתם בוחרים קומפ ומעבירים הכל לאינפוט C, כמו שאתם רואים שם.
ועכשיו אתם רואים בעצם את הלפטופ. במידה ולא רואים את הלפטופ, לוחצים על חלונות פי, כמו פופאי, יפתח לכם חלון, שבו אתם בוחרים את המצב האידיאלי עבורכם, בדרך כלל זה מצב של duplicated או extended, בוחרים וממשיכים הלאה. על גבי השולחן עצמו, יש כאן מפצל USB 3. מפצל USB 3 בעצם נותן מתח למצלמה, שנמצאת פה מעל, ולמערך רמקולים. במידה ואתם עובדים עם המחשב הנייח שקיים פה, זה הפיצול, ככה זה צריך לעבוד. אם אתם עובדים עם הלפטופ, אתם פשוט מוצאים את שני ה-USB'ים הקיימים, ודוחפים אותם ללפטופ שלכם, כאשר הדומיננטי זה זה, הכסוף, שהוא בעצם זה שנותן את התמונה מול המצלמה. הוא חייב להיות מבוסס על USB 3, יציאת USB 3 בלפטופ שלכם. שימו לב שגם יש לו כאן רקע כחול, שאומר בעצם USB 3. מי שאין לו USB 3 במחשב, המצלמה לא תעבוד. דוחפים אותה. כאן, לצד שני הצדדים, כדי לתת מתח. ואז פותחים את הזום במחשב עצמו, בלפטופ. כמובן, מה שחשוב בלפטופ זה לבוא ולהיות מחובר לרשת של הטקסק. הרשת טקסק היא הרשת המובטחת של הטכניון, היא מבוססת שם משתמש וסיסמה. שם המשתמש והסיסמה זה בעצם המייל הטכניוני שלכם והסיסמה של המייל הטכניוני. אם אני מחבר את היציאות USB של המצלמת ימאה שנמצאת באולמות, ואני אפתח את הזום, דבר ראשון שאני אראה זה בעצם המצלמה האישית של הלפטופ. כל מה שנותר לעשות כרגע זה לגשת לדרופ דאון של המצלמה ולבחור את ה-SRG 120. ואז כמו שאתם רואים, המצלמה כרגע היא המצלמה העליונה שנמצאת מולנו. אותו דבר, כדי להתחבר בעצם למיקרופון ולרמקולים, אני בוחר בדרופ דאון של המיקרופון, ואני בוחר את המיקרופון הרלוונטי, לא זה ששייך למחשב עצמו. לכל מצלמה ולכל מיקרופון יש גם שלט. בשלט עצמו יש מספר מצלמות מ-1 עד 3, כאשר המצלמה הרלוונטית אלינו מצלמה מספר 1. דהיינו, אם המצלמה חיברתם את ה-USB והיא לא עובדת, או שהיציאה שלכם היא איננה USB 3, או שהמצלמה נמצאת על מספר 2 או 3. פשוט ללחוץ על מספר 1. וכרגע ניתן לבוא ולבצע זום אין, זום אאוט. מהיר, איתי, להזיז את המצלמה שמאלה ימינה. הנה. אתה רואה פה, זום אין, זום אאוט. אנחנו יכולים לסובב, לכוון מה שרוצים. כל עוד לא נוגעים בקאמרה סלקט ומשאירים אותו המספר 1. אנחנו נמצאים פה בסגו 1 או בבנג'מין בבניין סגו. כדי להפעיל את כל המערך של המולטימדיה, יש לנו פה טאצ' סקרין, לחיצה על הרצאה עם הקרנה, בעצם מורידה את המסך ופותחת את המקרן. השלב הבא זה פשוט לבחור מה מקור השידור שלי. האם אני רוצה להשתמש בעצם במחשב שנמצא בתוך כל הקומפלקס הזה, במידה וכן, אני לוחץ על מחשב קבוע. המחשב דלו כבר, לכן תמונה תגיע במיידי. או שאני רוצה ללכת על פאנל HDMI, שזה עבור המחשבים הניידים. כניסה תהיה באמצעות היוזר שנקרא היוזר, אין לו סיסמה, אפשר להיכנס ישירות. כמו שאתם רואים, זה כבר מופיע על המסך. והשליטה בעצם של אותה מצלמה שנמצאת ליד המקרן, מתבצעת עם המפצל USB שקיים כאן.
מפצל ה-USB כבר מוכן לשידור עם המחשב הנייח שיושב בתוך כל העמדה. אז כרגע כל מה שנותר לעשות זה לפתוח את הזום. אני אפתח אותו באמצעות האפליקציה, אתם תפתחו אותו באמצעות המודל. נעשה sign in. כמובן שהכניסה היא באמצעות שם משתמש וסיסמה שלכם, אימייל טכניוני וסיסמה של האימייל הטכניוני. וכרגע המצלמה היא זאת שמשדרת. בקלות אפשר לראות אם ניגש לדרופדאון של המצלמה, נראה שבעצם מה שמחובר זה SRG, 120DU, סיריס, זאת המצלמה. באותה נשימה אפשר לגשת למיקרופון ולראות באמת שמה שמשדר כרגע זה מיקרופון וספיקר של ימה ה-330. במידה ואנחנו רוצים להשתמש בלפטופ, מה שהם מבצעים זה פשוט לוקחים את הלפטופ, לוחצים על פאנל HDMI בפאנל חיבורים פודיום, להבדיל מפאנל חיבורים שולחן אורחים שיש גם כן HDMI, אנחנו לוחצים על זה, לוקחים את הכבל HDMI שנמצא כאן, לוחפים אותו ב-HDMI, כמו שאתם רואים, במסך כבר החיבור המותאם, זה החיבור של ה-HDMI. גם כן במסך מחשב שיש כאן, אפשר לראות בדיוק את מה שהלפטופ מציין. אחרי שחיברנו את ה-HDMI ובחרנו פאנל HDMI בטאץ', אנחנו פשוט מוצאים את שני הכבלים האלו. הכבל הכחול הוא הכבל שבעצם זה שיחבר את המצלמה שנמצאת כאן ללפטופ שלנו, במקום המצלמה של הלפטופ עצמו, והכבל השחור זה הכבל שייתן לי אפשרות לספיקרס. עכשיו, מה שמיוחד כאן זה שהכבל הכחול חייב להיות בתוך חריץ USB שמבוסס על USB 3 ולא USB 2. לכן אם קורה מצב שאתם חיברתם את הכבל הכחול פנימה ואין לכם סיגנל למצלמה, יכול מאוד להיות שה יציאת USB במחשב שלכם היא לא מבוססת USB 3 ואז המצלמה לא תעבוד. לוחף אחד מפה ואחד מכאן. פותח מיטינג. הפעם הראשונה שזה ייראה, בעצם המצלמה הפנימית של המחשב היא זאת שעובדת, אז מה שצריכים לבצע זה פשוט לבוא, להתחבר כמובן לרשת הטקסק בטכניון, לא לטק פאבליק. רשת הטקסק מבוססת על שם משתמש וסיסמה, שם המשתמש זה בעצם המייל שלכם, והסיסמה זה אותה סיסמה של המייל. לא לטק פאבליק, כי טק פאבליק זו רשת טיפה יותר איטית. כמו שאמרתי, הפעם הראשונה שהמחשב ייפתח בזום, הוא יפתח בעצם את המצלמה הפנימית שלו, מה שצריכים לבצע זה פשוט לגשת לדרופ דאון, של המצלמת וידאו ולבחור את ה-120DU. ואז אנחנו מתחברים בעצם למצלמה למעלה. את אותו דבר בדרופדאון של המיקרופון, אנחנו בוחרים את ימה ה-330, שכרגע באופן דפולטיב הוא כבר נבחר. אוקיי. אתם רואים שהכל מחובר לכאן. אין בעיה. מבחינת הפאנל עצמו, יש לנו במסך השירות אפשרות לתאורה שאפשר לחבות ספוטים. יש לנו אפשרות של סאונד להגביר מיקרופון ידני שנמצא כאן, או מיקרופון של הפודיום. עכשיו מה שנותר לנו לעשות זה לבצע את השלב כביכול ההיברידי של כל הקונספט הזה, כי הרי מי ש
מתחבר למחשב הזה, משמש בעצם את כל הקהל שישב פה באולם. מה קורה עם אלו שנמצאים בבית? לשם כך יש לנו כאן טלוויזיה חכמה. הפתיחה מתבצעת בכפתור פה למטה. לחיצה טיפה ארוכה, תפתח את הטלוויזיה. לטלוויזיה הזאת אנחנו מחברים מחשב באמצעות כבל HDMI שכבר מוטמע בטלוויזיה ביציאת HDMI 1. אנחנו ניקח את הכבל, שימו לב שהטלוויזיה תיפתח ביציאה של HDMI 1. אוקיי, HDMI 1, HDMI 1, סימן שהכל תקין, כל מה שנותר לעשות כרגע זה להליק את המחשב, לחבר אותו ביציאת HDMI שיש לכם, להיכנס אליו במידה ויש סיסמה, ולהפעיל את הזום במחשב הנוכחי עם איזשהו יוזר שבחרתם, ולבצע join meeting לאותו session שפתחתם במחשב השני.